ויצאה יונה בתוך ההמון הזה של המסדר וצעקה, אסתר, את זוכרת? ואמרתי, עכשיו אני בבית. ומאז אני דבוקה אליה עד היום. אנחנו חברות, נפגשות הרבה מאוד, יונה, דורית, מרגלית. ואני חושבת שאני קצת מתרגשת ומאוד שמחה. אני גם לא כמו כולם, לא הלכתי לתיכון, הלכתי לבית ספר מקצועי. משם המשכתי והתקבלתי לבנק דיסקונט, עבדתי הרבה שנים בבנק דיסקונט. ניסיתי, ילדתי 3 ילדים, אחד בן 26, ואני עוד מעט, אוטוטו הולכת להיות סבתא. יש לי בת 23, סטודנטית לעבודה סוציאלית בחיפה, שנה שלישית. ויש לי בן קטן מאוד, בן 18, שמתגייס, זה את אמרת, מתגייס עוד חודש לצבא, שהיה מאוד מאוד רוצה להגיע לממר"ם. למישהו יש פרוטקציה? לא, אבל יש לנו אחיין מדריך שם. להגיע לממר"ם, אבל יש לו חופות גבוה, ולא מקבלים אותו. לא יעזור לו. פרוטקציה לא יעזור, אבל קשרים יכולים לעזור. ניסינו, שום קשרים, גם קשרים לא, שום דבר. אני יודעת מקרוב. שלום תעשי. יש לך אחיין אחד שהוא בממר"ם עם פרופיל גבוה, אבל הוא ממש מצוין. יש חברה שנקראת מטב, לא מטב בתף, מטב בטט. זהו, של חברה של ה... טיפול בקשישים, סיעוד וכולי. ואני עובדת בסניף תל אביב בתור המזכירה הבכירה של סניף תל אביב, על יד דיסקורסל. ואני גרה בכפר סבא, מי שיודע את הפקקים, אבל בסך הכל 5 דקות מכפר סבא. זה אני. בסך הכל נורא כיף ונעים. והיה לי דיברתי עם טובה, אמרתי לו, אתה זוכר שתמיד הושיבו אותי לידך? מה הוא אומר לי? כי היית בעונש תמיד. אמרתי לו שכל הבנות קינאו בי, שרק אותי הושיבו לידו. ואני דווקא לא רציתי לשבת לידו, רציתי לשבת על יד דני. שבכלל לא זכר אותה. יונה, נסענו לשווארמה היום. נסעו לשווארמה לחסן, די!
אותם. רגע, משאלה. שיהיה לנו הרבה כסף. שנהיה מיליונרים. 1, 2, 3. לא, לבד. אני אחזור לך הבאה. הגיע הזמן שתדע. ראינו בערב אותך אתמול. בוא נשב בקוף שעדים. רקדתי בפה. מה אתה מחפש אצלה? מה יש לך? עזוב אותה. מהקרטן נשאר לו רק יונה. לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. וחברה שרה שאלה, מה תאכלו לארוחת הצהריים חברים? אז אני שאלתי אותה, מה יש לך? והיא אמרה, מה יש לי? ישנו מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאטת צנון עם מלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר מתפוזים, ונשארה עגבנייה ממכירת סוף העונה. חלב, קפה, קקאו וכוס תה. גמרנו סוף סוף את ארוחת הבוקר, ומה אחר כך? לטייל לחרמון? לטייל בתל חי. יום שישי, ואנשים עושות לנו אוכל. קבלת שבת? מה זה? טוב. איפה אנחנו? את יודעת לי להגדיר? מרקות, תצלמי אותי בית אברהם. קחי את המצלמה שלנו. יונלה, תקשי שלנו לקצ'קלה אחד, תאכלי אחד על האש. יונה! מה הולכים להצפיע אותה רגע? שם המון גוואד על החרה. מרו, תני לה ביס. מטומטמת. את זה.
תגידי למה. תדע. יונה, תגידי למה את מטומטמת בכל זאת? קידשנו במצוקה וציווה להדליק נר של חנוכה. אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, עמהם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו אנו מדהים. ניסים. עבודה לנרות מעל התזכות. אני קוראת להם לשבת. אני מעצור. ששילתם אצל סבא שגה. במאחר מתגשם סופגניות נאכל גם לאופן. העירו רגע, עדיפו בנו אביב על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים הגיבורים. יש לה חדש, יש לה סבא חדש. היא הייתה אצלי, לא? כן. יש לך מעניין? בסוף מה היא רצתה? חביתה. אתה יודע לעשות את הגבינה הצהובה עם החביתה הזאת שעושים ככה? אני יודע. כזה אני רוצה. קולסטרול חביבי. לא סתם. הבנות שלי אוכלות את הדבר בשופרה. לא סתם בעיקר. אבי, חלאס! אתה יכול להגיד למה אני צועק. אל תתמכר אליי. לגבי אבן הגבול, הבעיה היא שזוהי אבן הגבול הבינלאומי שאנחנו נדבר על הגבול של 1900 שלא היו אי שם בדרך מרפיח עד לטאבה גם כמה אחרי גבול קטנים, כן? למה יש חומות מים מצד אחד של הגבול ועזרו מפנות האוויר של הבדואים שעשו להם בקו הגבול ספחת, מה נשמע? אבי, רד מהצילומים איתי, די, לא רוצה. זוהי מסעדת עינת במעלות, לא פחות ולא יותר, מסיבת whatever, יום הולדת של יונה. זה מה יש לנו. מסעדה רומנית, הכיפק. אתמול החבר שלכם מתנהג מאוד מאוד. לאכול פה את הכל, לאכול שווה לשלול, אוכל. אז קצת הגזרתי, אמרתי, יש לי רק עוד 3 דברים לשכונה. מההתחלה. אחרי 22 מנות. אבל רגע, אני חושבת לדברת, מי לא זכות לדבר? קודם כל אני אגיד רק נמשיך. קודם עושים את הטענות, אחר כך את המנגנה. אחרי שאני קניתי את הכל לפני זה, חסר לי עוד כמה דברים קטנים. תצא קצת יותר מוקדם. תצא יותר מוקדם, תקנה לי אני את מקבל את הרשימה, תפסתי את הראש. 20 פריטים. אבל קטנים? רק, אבל כל אחד רק חצי אני קילו. אומר, תגידי, את השתגעת. אבל אני צריכה אותם לעכשיו. על הבוקר, אמרתי, אני אביא אותם בצד. לא, עכשיו אני צריכה אותם. שקודם כל המקרר שלי עמוס, עכשיו אני רוצה להכניס את האבטיח שיתקרר, הוא זה יוצא שיתקרר. להביא בשתיים, אבטיח הוא לא היה מתקרר. לא יתקרר לי זה, לא יתקרר לי ההוא. אבל אני אגיד לך
משהו, אני לא מוכרחה לשמוע את הסוף, אני יכולה להגיד לך משהו. אני שואל שאלה, לא אח שלי, הבן שלי אלירן אמר... הנה, יש סנגור. אבל מה הוא עשה? הבן שלי אלירן אמר, אמא הוא עשה, לא חשוב מה קרה, תמיד היא צודקת. לא, אבל... מה הוא עשה? הוא הבריא את הדברים. הבנת מרדון? הבנת? אני מציע לך... זרק את הכל, השמנת מתוקה הגיעה לי עד לשולחן. את החלב, טרח, זרק את הכל, טרח, סגר את הדלת, לא, אל תצא לעשות. פעם ראשונה אני שומע עליו מתחצרת. שנזכרת עוד משהו. הוא ברח, ונזכור. את רואה בגלל זה הוא 40 דקות. אתי, אפילו זה יונה, כל זה לא חשוב, אתה התפייסתם אחר כך? זה הכל. אין מה להגיד. ובערב, שכחתי שאני נפרד. אז שעטו בילדים שלי. אברהם, עוד הפעם? אבל מזל. שמעת על זה? ננה ולימונית בגלוי. כי אנחנו לקראת היום הולדת שלנו מאכלים מפה, למרות שזה מוקדם. עוד שבועיים. נבוא עוד הפעם. מזל טוב. תודה. אנחנו נשאיר קצת לפעם הבאה. אני קוראת לזה, יונה, כבד מעולה. ממש מעולה. עוד לא הגעתי. יונה, תראי את הקביעה. כבד ממש טעים. באצבע הזאתי. למה מביאים שם? יכול. אבל הגדולה לא מקרה. לא. תשמעי, אנחנו לא באים... עכשיו אני מבינה. מה את מבינה? למה אתה עושה מהר? איזה יופי. מה את מבינה? לא, אני מבינה עכשיו שמרקו רצינו כן? בוקר טוב רוקי, בוקר טוב. כן, נכון. יש לי כפתורות מפה, תודה רבה, שאני פשוט...